שלום, הסרטון הבא על גבול אוילר, בואו נראה את התרגיל, תגידו, הגבול x שואף ל-0 של 1 ועוד סינוס x בחזקת 1 חלקי x. טוב, עכשיו, אפשר שאנחנו מתחילים, אנחנו... זה נראה כמו אוילר, נראה uh, מה, מה, מה הכללים שמובילים אותי לשמה. כשאני מציב x שואף ל-0, אז יוצא לי פה, סינוס 0 זה 0, אז זה 1 בחזקת 1 חלקי 0 זה פלוס מינוס אינסוף. זה כבר תמרור אזהרה מאוד מאוד רציני על גבול אוילר. עכשיו, אני מזכיר לכם, אוילר זה 1 ועוד x בחזקת 1 חלקי x, שx שואף ל-0, זה שווה ל-e. והשכלול של זה אומר שלא משנה אם פה יש x, אלא שיהיה איזושהי פונקציה של x, כל עוד היא שואפת ל-0, כאשר x... למה שx שואף, שהיא תשאף ל-0, ואז שפה יהיה 1 חלקי הפונקציה הזאת. אז בגלל שפה יש לנו הפונקציה הזאת, נקרא לה משה, היא סינוס x, היא שואפת ל-0, שx שואף ל-0, אז זה עומד לי בתנאי. אז אני רוצה שפה יהיה 1 חלקי סינוס x, אז אני עושה את זה. ובשביל לא לשנות את התרגיל, אני גם מכפיל בסינוס x. עכשיו יש לי בדיוק את אותו תרגיל מקורי, רק שהחלק הזה כאן, אמרנו, לפי זה שאמרנו שלא משנה אם יש פה 1 ועוד משה בחזקת 1 חלקי משה, העיקר שמשה שואף ל-0 הוא שווה e, אז החלק הזה כאן שואף ל-e. לגבי החלק השני, אני מזכיר לכם שסינוס x חלקי x זה גבול טריגונומטרי, שx שואף ל-0 זה 1, אז זה שואף ל-1, לכן סך הכל. E בחזקת 1 או E, ואנחנו מסיימים. בהצלחה.